היום אנחנו מכינים סיגר דגים הכי טעים שבעולם. שמה מעט שמן במחבת, מחכה שהשמן יתחמם. לא משנה איזה סוג של דג, רק לא טונה, כי טונה היא מאוד יבשה. אז אני שמה את הדג מושט, כי הוא גם רך, ואני מפזרת מעט צ'ילי על הדג. יש כאלה שלא אוהבים את זה חריף. אני מטגנת את הדג מעט, אבל האמת היא שאני שלחתי את הבן שלי שיקנה לי דג מושט בלי אור, הוא הביא לי עם אור, אז אני אקלף את האור שלו, זה לא נורא. לטגן אותו דקה ולהפוך אותו שוב פעם דקה וזהו. זה רק בשביל שיתפוס את הצורה ויהיה מבושל קצת. עכשיו אני פורסת את הדג לקוביות קטנטנות. קצצתי את הדגים, ממש קצוץ. אני שמה את העריסה, אני שמה כמון, קצת מלח, ולוקחת את הלימון הכבוש, חותכת אותו לפרוסות קטנות. לימון הכבוש הוא מאוד מוסיף לטעם, ורצוי לשים. מניחה את זה בקערה, ולוקחת את הכוסברה שקצצתי, ומתחילה ללוש את זה. משאירה את זה 5 דקות, הדג יספוג את הטעמים. היא לוקחת עלה שבריק, דרך אגב, הדגים נקנו מבר בשר, יש לו את כל הבשר הכי טרי והאיכותי, יש לו גם את הדגים הכי איכותיים. לוקחת עלה, מניחה על הצלחת, לוקחת חופן של דג, מפזרת את זה לאורך, מגלגלת ימין, שמאל, גלגול יפה והדוק, קמח עם מים ומניחה. תראי איך אני עושה. אני באה לעזור לרחל. אני אגיד לכם אם זה קשה. ממש לא. ממש לא. תאריכי את זה כמו איזה נחש צפה. גלגלינה, ימינה, השמאל. וואי, איך הם נקראים לי? לא, ממש יפה, באמת. לאחר שסיימנו לגלגל את הסיגר, אנחנו מחממים שמן במחבת ומניחים את הסיגר.